המוי האחורי של הנושא העיקרי שזה המשכן, מקדש משכן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו וכן תעשו. ואז התורה מתחילה לתאר בפרוטות את הכלים, מידותיהם, החומרים שמשתמשים בהם, כל מה שקשור בזה. והפרשה שלנו, הסדר ששונה מהסדר בפרשת ויקהל, שהיה מתואר הביצוע של המשכן, העשייה של המשכן, הסדר הוא סדר מבפנים החוצה, גם פיזית וגם מהותית. כלומר, החשוב החשוב תחילה, מהמרכז אל הפריפריה. תחילה ארון, אחר כך שולחן ומנורה, אחר כך מבנה המשכן עצמו, אחר כך מזבח וחצר. זאת אומרת, הסדר הוא מבפנים החוצה, וכאמור, מפנים החוצה זה לא רק אוריינטציה פיזית או גיאוגרפית, אלא זה גם התכלית תחילה, ואחר כך מה שמסגרת לתכלית, מקיף את התכלית וכו'. ולכן הפרשה מתחילה בארון, ואנחנו נקדיש היום, נלמד היום על הציווי על הארון, עם משמעותו. אז הולך כך בפסוק י' ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, במה וחצי רוחבו, במה וחצי קומתו. ציפיתה אותו זהב טהור מבית ומחוץ תצפנו, ועשית עליו זר זהב סביב. ויצקת לו ארבע טבעות זהב ונתת על ארבע פעמותיו, ושתי טבעות על צלו האחת, ושתי טבעות על צלו השנית. ועשית עצי שיטים וציפיתה אותם זהב, והבאת את הבדים בטבעות על צלות הארון, לשאת את הארון בהם, בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יסור ממנו. עד כאן מדובר על המבנה של הכלי שנקרא ארון, כן, עצים, מצופה מזהב, בדים, טבעות, כל מה שכתוב כאן. ואז התורה אומרת מה עניינו של הארון, משום מה בונים אותו, הרי הארון זה כלי קיבול ששמים בתוכו משהו. אז היא אומרת ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך. מה פשט את העדות? האם מישהו מכם יודע מהי העדות? אני מתכוון, לא אם אתם יודעים בידע כללי, אלא האם למדנו בתורה עד עכשיו מהי העדות? לא. כתוב לפני כן, בפרק כ"ד פסוק י"ב, ויאמר השם אל משה, עלה אל היער ויהיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה, אשר כתבתי לאורותם. אכן למדנו, שמענו כבר שמשה רבינו עתיד לקבל מהר סיני את לוחות האבן, יחד עם התורה והמצווה יהיה מה שזה אומר, אבל אולי תורה שבעל פה, אולי חלקים אחרים של התורה, בכל אופן לוחות האבן, אבל הכינוי העדות שנאמר באופן סתמי, אפילו לא, כאן לא כתוב, לוחות העדות לא נזכר פה. נכון, אחר כך התברר שזה זה, אבל התורה משתמשת כאן בכינוי עדות. בסדר? זה החלק הראשון שמתאר את הארון, אבל זה לא כל הארון, יש המשך. ועשית חפורת זהב טהור, המאתיים וחצי אורכה ומה וחצי רוחבה, ועשית שני כרובים זהב, מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת, ועשה כרוב אחד מקצה מזה, כרוב אחד מקצה מזה, והנה הכפורת תעשו את הכרובים על שני קצותיו, והיו הכרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש של אחיו, אל הכפורת יהיו פני הכרובים. עכשיו התורה צריכה להסביר מה העניינה של כפורת זו, בשביל מה עושים אותה, כמו שהסבירה לגבי הארון, שהארון הוא כלי הקיבול של כלי היחסון, נגיד, של העדות. אז תוכל לך להגיד מה עושים עם הכפורת. הכפורת היא מין קרש כזה, כן? מקשה כתוב שהיא נעשית. מקשה תעשה אותה משני קצות הכפורת. אז אפשר להגיד קרש כזה שעשוי מזהב, קרש זהב. המאתיים וחצי אורכה והמאה וחצי רוחבה. והעובי שלה לפי חז"ל טפח. טפח זה ככה, זאת אומרת, זה משהו מאוד עבה, כן? חתיכת זהב מאוד מאוד גדולה. אבל בסוף זה קרש מזהב עם שני כרובים. מה עושים עם זה? איזה תפקיד יש לזה? אז בהמשך, התורה תצווה על מנורה, ותמיד בכל, תשימו לב שבכל כלי שהיא אומרת, בסוק האחרון היא אומרת בשביל מה זה? כן, מה עושים איתו? נגיד, השולחן יש ציווי בהמשך, פסוק למד, היא כותבת, ונתתה על השולחן לחם פנים לפני תמיד. זה מה שעושים עם, עם השולחן. ואחר כך במנורה, תסתכלו פסוק למד זין, אחרי שהיא מסיימת את כל המבנה, ועשית את נרותיה שבעה, והעלה את נרותיה והעיר על עבר פניה. לא שזה טריוויאלי, מנורה מאירים איתה, לא שזה נראה שזה לא חידוש גדול, אבל בכל זאת התורה מקפידה להגיד את זה. זאת אומרת, יש כלי, ולכלי יש תפקיד, והיא אומרת את התפקיד שלו בפסוק האחרון. מה עושים עם אותו הכלי? אז גם עם הכפורת צריך להגיד. טוב, מה עושים עם הכפורת? אז היא אומרת,
ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה. ולארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. זאת, מה עושים עם הכפורת? שמים אותה על הארון. טוב, איזה סוג של תפקיד זה? כן, זאת, אם זה חלק מהארון, אז צריך להגיד שזה חלק מהארון. אולי זה מה שתורה אומרת, שזה חלק מהארון. תכף נראה שזה לא מה שהיא אומרת, אבל אפשר היה לחשוב, באהבה מינה, כאילו אפשר להגיד, אולי זה פשוט חלק מהארון. אז בסדר, אז תגיד, זה חלק מהארון, אבל כבר מעכשיו, כבר מה שקראנו עד עכשיו, אפשר להרגיש שהציווי לא מנוסח כאילו הכפורת היא חלק מהארון. אז מה, אבל מה התפקיד שלה? ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה. איזה תפקיד זה? עכשיו אולי בלב אתם חושבים מכסה. כן? אתה צריך לחסות את הארון הגיוני לארונות. לארון הזה הוא כמו ארגז יותר מאשר ארון בשפה שלנו. לארונות יש מכסים. מכסים מגינים על הדברים שבתוך הארונות מפני נזקים. יכול להיות הגיוני, מתקבל על הדעת. אבל בכל אופן יש בכפורת קצת יותר מאשר מכסה. זאת אומרת, מכסה מזהב עם שני קרובים ששוחחים בחנפיהם על הכפורת ופניהם איש אל אחי וכל העניין הזה. כלומר, משתמע שזה מכסה ככה מהודר משהו, שצריך להבין את עניינו. אבל המשך הפסוק מקשה על ההבנה הזאת. ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. זה כבר היה כתוב. נכון? זה היה כתוב לפני כן. ממש חוזר על פסוק תזיין. נכון? כתוב שם, ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך. ופה שוב כתוב, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. בשביל מה לחזור על מה שכבר נאמר לפני 7 פסוקים, 6 פסוקים? כן, בדיוק אותו פסוק. אבל זה כתוב בארון, ואמת הוא שבאמת צריך לשים בארון את העדות. אבל למה צריך לחזור על זה? אז אפשר לעשות פלפול עמדני. כלומר, מה פלפול עמדני שאפשר לעשות? זאת, למה זה כתוב פעמיים? נו, מישהו מוכן להציע פלפול עמדני? מה אתם אומרים? סיכום של כל הפליל. סיכום זה לא פלפול עמדני. אני מנעתי מראש את התשובה מן הסוג הזה. להראות שני חלקים שווים. איזה חלקים? כאילו, הארון והארון. איך התורה מראה את זה דרך זה שהיא חוזרת על הפסוק? בוא תגיד את זה, תגיד את זה למדנית. מה היא אומרת בעצם? זה שהיא אומרת אותו דבר על שני החלקים, אומרת שהיא מייחס לה... זאת אומרת שלגבי נתינת העדות, מה בעצם יוצא ממה שאתה אומר? שני החלקים, כאילו יש אותו משקל. ביחס לעדות. כן. זאת אומרת שבלמדנית אני הייתי אומר דבר כזה. שיש שתי בחינות בנתינת העדות, שני דינים בנתינת העדות. דין אחד, שהעדות, בסדר, לוחות העדות, אחר כך ידע, נקרא לזה עכשיו העדות, כלשון התורה, דין אחד שהעדות צריכה להיות בתוך הארון, ודין שני שצריך להיות מתחת לכפורת. נכון? זאת אומרת, שני דינים בנתינת העדות. אמרתי, רציתי להגיד את זה מדויק, אתה צודק, כמו שאמרת, אבל אני מסביר למה, עכשיו באמת זה נכון, זה אומר שיש להם מעמד שווה ביחס לעדות. זאת אומרת שהעדות היא גם בתוך הארון, וגם מתחת לכפורת. טוב, זה כמו הרבה פעמים כשאומרים חילוקים כאלה בלמדנות, אז זה נשמע מאיר עיניים, אבל חסר מובן. נכון? זאת אומרת, זה תמיד הבעיה שלנו כשאנחנו לומדים. זאת אומרת, אנחנו מבינים, כאילו המשפט שאמרתי נראה, אפשר להגיד אותו, הוא נשמע הגיוני, אבל איזה טעם יש בלהגיד שהעדות נמצאת גם בתוך הארון וגם מתחת לכפורת? זאת אומרת, הכפורת זה המכסה של הארון, אז ברור שהעדות נמצאת בתוך הארון של הכפורת, שהכפורת יושבת מעליו. איזה חידוש אינפורמטיבי יש בזה? זאת אומרת, כל דבר, נגיד, בוא נחשוב על זה, כל בגד שאני מניח בארון שלי, הוא נמצא גם בתוך הארון וגם מאחורי הדלתות של הארון. נכון? אבל זו אמירה לא מתוחכמת במיוחד, כן? היא לא מוסיפה לנו איזה הבנה. כך שאף על פי שאני חושב שיונתן אתה צודק, זאת אומרת שבאמת ככה צריך לקרוא את זה, אבל צריך להבין את זה. זאת אומרת, צריך להבין מה אמרנו עכשיו. זאת אומרת, כשהתורה חוזרת פעמיים על אותו פסוק, פעם אחת אחרי הארון, פעם אחת אחרי הכפורת, והפסוק הוא שצריך לתת את העדות אל הארון אשר אתן אליך, היא רוצה לומר שבאמת לנתינת העדות יש שתי משמעויות, כן? היא נעשית משתי בחינות. היא אכן צריכה להיות מתחת לכפורת, ואכן צריכה להיות בתוך הארון, ויש לזה משמעות שונה. אבל צריך להבין מהי המשמעות השונה, מה כל אחד מהם אומר. כדי להתקדם, וזה נקרא עוד פסוק, לא סיימנו את הפרשייה, התורה ממשיכה ואומרת, אחרי שהיא אומרת, ונתת את הכפורת אל הארון מלמעלה, ואל הארון תתן את העדות אשר אתן אליך, ונועדתי לך שם, ודיברתי איתך מעל הכפורת, מבין שני הקרובים, אשר על ארון העדות את כל אשר הצווה אותך על בני ישראל. פה יכול להיות שאנחנו כבר יכולים קצת להתחיל להבין
לאן אנחנו הולכים. הארון נעשה כדי שתהיה בו עדות. הכפורת, חוץ מזה שהיא מכסה של הארון שיש בו עדות, יש שם עוד דבר. ונועדתי לך שם ודיברתי איתך. עכשיו צריך כאן לדייק. כשהקדוש ברוך הוא אומר אני אדבר איתך, הוא לא אומר אני אדבר איתך מעל הארון. הוא אומר אני אדבר איתך מעל הכפורת. ומדויק. דיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים אשר על ארון העדות. הוא לא אומר ודיברתי איתך מעל הארון, או דיברתי איתך מעל ארון העדות או מעל ארון הברית, אלא מעל הכפורת. זאת אומרת שהתורה מדייקת ואומרת שמקום ההתגלות הוא על הכפורת. אבל היא חוזרת ומייחסת את הכפורת לארון שכבר קרוי כאן לפי עניינו, לפי תכליתו, ארון העדות. כלומר, אני אדבר איתך מעל הכפורת, אבל הכפורת הזאת הופכת להיות מקום ההתגלות רק מפני, או רק בתנאי, שהיא על העדות. כן, זה החיבור שהתורה יוצרת. עכשיו, התבנית הזאת מאפשרת לנו לצאת לדרך, כאילו, ולהבין יותר לעומק מה קורה כאן. ומה שקורה כאן הרי הוא המרכז והתמצית של מה שקורה בכל המשכן. כבר אמרנו, משכן נבנה מבפנים החוצה, וזה המוקד והעיקר, וכל מה שנעשה במשכן נבנה מסביב. הדבר ראשון, כמו שכבר אמרת, אני חושב שזה הגדרה נכונה, שלארון ולכפורת יש אכן מעמד שווה. זאת אומרת, לא נכון להגיד שהכפורת היא כיסוי של הארון, כבר אמרתי קודם שלא חושב שהאמין הזאת נכונה. הכפורת היא פיזית, בפועל מניחים אותה על הארון, אבל בעצם תיאורטית אפשר לחשוב שיהיה ארון בלי כפורת, ואפשר לחשוב שתהיה כפורת בלי ארון. לא שבאמת דבר כזה יכול להתקיים, אלא התורה מקפידה להגיד שכל ההתגלות היא מעל הכפורת אשר על ארון העדות. אבל יש כאן שני כלים שלכל אחד יש מעמד נפרד ותפקיד נפרד, ובפועל הם מתחברים כדי ליצור שלמות שהיא סינתזה של שתי המהויות השונות של שני הכלים. ולא שיש כאן דבר אחד. זאת אומרת, זה לא אותו דבר כמו שלמנורה יש שישה קנים. כי המנורה עם חמישה קנים, היא מנורה חסרה, אין משמעות. וקן אחד הוא שום דבר. כן, לא קן, קנה אחד, כן? הוא שום דבר, הוא אין לו שום ערך, הוא אפס גמור. או לכפורת עצמה יש שני קרובים. מה יש, קורה עם קרוב אחד? קרוב אחד הוא כלום, כן? זה שני קרובים. הכפורת והארון הם שני כלים שעומדים בפני עצמם. בצורת הכתיבה של התורה מעידה על זה לגמרי. כי יש סיפור שלם על הארון, ועשו ארון עצי שיטים, והסיפור הזה נגמר בפסוק מסכם, ונתת על הארון את אשר אתן אליך, ואז יש פתיחה חדשה כדרכה של התורה, כשהיא פותחת כל כלי חדש, ועשית כפורת זהב טהור מקשה, ועשית שולחן עצי שיטים, ועשית מנורת זהב טהור, ועשית מזבח זהב טהור, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, זו פתיחה של כלי. והמבנה של הכלי מעיד, בדיוק כמו כל הכלים האחרים, תשימו לב שכל הכלים הפנימיים, הם כלים שהמבנה שלהם הוא מבנה סימטרי, מבנה של שני צדדים, ימין ושמאל, זכר ונקבה, מה שתרצו, חסד ואהבה ואירה, חסד ודין. אבל זה קורה בכל הכלים. לארון יש שני בדים, והתורה מתבטאת, ושתי טבעות על צלוע אחד, ושתי טבעות על צלוע השנית, ועשתה בדי יצא שתים ודי יצאים וטבעות. יש לו שני צדדים ושני בדים בשני הצדדים. לכפורת יש שני צדדים, קרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה. בהמשך, אותו דבר בשולחן, אבל עוד יותר בולט במנורה. שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד, שלושה גביעים בקנה האחד, ואז כתוב, לפני כן, סליחה. ושישה קנים יוצאים מצדיה, שלושה קני מנורה מצדה אחד, שלושה קני מנורה מצדה השני, ומשהו באמצע. זאת אומרת, המבנה הזה של מרכז, שיש לו שני צדדים, הוא מבנה יסודי בכל כלי המשכן הפנימיים. הוא אומר משהו משמעותי, לא במזבח הקטורת, במזבח הקטורת לא מופיע כאן, הוא לא חלק מהסיפור, זה עניין לפרשה הבאה. מתוך כך, אנחנו מחזקים או מבדים את מה שאמרנו כבר, שבאמת הכפורת והארון הם שני כלים נפרדים. אבל עכשיו צריך להבין, קודם כל, מה עניין נבדלותם, ואחר כך איך נוצר החיבור ביניהם. כדי להבין את נבדלותם, צריך לפנות להתפתחויות המאוחרות יותר ולראות באמת איך הכלים האלה מתפקדים. אז נראה בפרשת תצווה, בסוף פרשת תצווה, ככה נשוטט במהירות בכמה מקומות. כשמדובר על בפרק כ"ט פסוק מ"א על קורבן התמיד, והתורה מסכמת את עניין קורבן התמיד והקרבה בכלל שלו, אז היא אומרת פסוק מ"א, את הקבץ השני, אחרי זה פסוק מ"ב, עולה תמיד לדורותיכם פתח אוהל מועד לפני השם, אשר יוועד לכם שמה, אדבר אליך שם. ונתתי שמה לבני ישראל מקדש בכבודי, כלומר, בשביל מה ישנו משכן, פתח אוהל מועד, ומה שמו מועד, כן, מה עניין מועד, להיוועד אליך שמה. בשביל זה יש משכן, שהקדוש ברוך הוא יתגלה בתוך המשכן, שיש מקום ההתגלות.
כדברי הרמב"ן, יש המשך להתגלות. ההתגלות לא נגמרת בסיני, ההתגלות ממשיכה עוד ועוד ומתקיימת דרך הגילוי במשכן. מה הכלי שנועד, מי הוא הכלי שנועד כדי שהקדוש ברוך הוא יתגלה? הכפורת, ונועדתי לך שם. אותו דבר יש לנו גם במזבח הקטורת, עוד כמה פסוקים בפרק למד פסוק וו, פרק למד פסוק וו, ונתת אותו את מזבח הקטורת לפני הפרוכת, אשר על ארון העדות לפני הכפורת, אשר על העדות, אשר יוועד לך שם. כמה מסורבל הפסוק הזה, אבל להגיד בדיוק מה שאתה נדייק, כאילו, מה מדובר. מזבח הקטורת צריך להיות לפני הפרוכת, שהיא מכסה את על ארון העדות, שמונח, והמזבח מכוון כלפי, לנוכח, לפני הכפורת, אשר על העדות, והתורה מקפידה לציין את הקשר הזה, הכפורת היא על העדות, אבל הסיפור הוא מה שקורה על הכפורת, אשר יוועד לך שם. שזה מקום ההתגלות. ואותו דבר כתוב גם בפרשת נשא, דתי בסוף פרק ח', אם אני זוכר נכון. בואו נסתכל רגע. סוף פרשת נשא, פרק ז', סוף פרק ז'. ובבוא משה אלו אל מועד לדבר איתו, וישמע את הכל מתדבר אליו מעל הכפורת, אשר על ארון העדות מבין שני הקרובים. שוב, מעל הכפורת, זה המקום, אבל שהיא מונחת על ארון העדות, הייחוד הזה. ומה התפקיד? וישמע את הכל מדבר אליו. וזה עניינו ותכליתו של המשכן, המשך ההתגלות. ובאמת, מה שמתואר כהמשך ההתגלות, הופך בהמשך להבנה מטאפיזית או פיזית יותר, לטוב ולמוטב, זאת אומרת, יש לה היבטים חיוביים ויש לה היבטים שליליים, שבאמת השם נוכח, שכינתו נוכחת ממש על הארון. לא רק שהשם נועד דרך דיבורו וישמע את הכל מדבר אליו, אלא הוא ממש נמצא שם. במקום שבו נמצא אהרון עם הכפורת, שם נמצא השם ממש. הביטוי של זה שמתקרב לעבודה זרה, כן, למחשבה של עבודה זרה, אבל הוא ביטוי שמופיע לגמרי בנבואה, זה בשמואל א' פרק ד', במלחמת ישראל את הפלישתים. נזכר, שמואל א' פרק ד', אבל זה אותו רעיון, זה אותו המשך. כן, כתוב שם בפסוק ג' ויבוא העם אל המחנה והוא זקני ישראל, פרק ד' פסוק ג' בשמואל א', למה נגפנו השם לפני פלישתים, נקרא אלינו משילו את ארון ברית השם ויבוא בקרבנו ויושיענו מכף אויבינו. מי יבוא בקרבנו? לא ארון, השם. אם הארון נמצא בקרבנו, השם נמצא בקרבנו, כי התורה אומרת שזה מקום ההתגלות. אם זה מקום ההתגלות, זה המשך המחשבה. זה לא רק קול, זה לא רק דיבור, אלא זה גם נוכחות. במקום שבו אהרון נמצא, השם נמצא. וכן אומר הפסוק, וישלח העם שילו ויסעו משם את אהרון ברית השם צבאות. עכשיו יש תוספת של מילים שלא נמצאת בתורה. יושב הקרובים. זאת אומרת שזה מקום מושבו. דהיינו, שאנחנו מקבלים כאן עוד ביטוי, או עוד הגדרה או הבהרה של התפקיד של הכפורת, הקדוש ברוך הוא יושב הקרובים. הכפורת היא הכיסא שלו, כביכול. ואהרון הוא מקום מושבו. ולכאורה ממה שכתוב כאן, זה שהוא מדבר מעל הכפורת, זה תוצאה שזה שהוא יושב שם, זאת אומרת ששכינתו יושבת שם, שכבוד השם יושב שם, יהיה מה שיהיה. אבל כאן זה משמש לא בשביל לקבל את הדיבור האלוקי, אלא בשביל שהשם יהיה בתוך המחנה. וזה מה שכתוב אחר כך, והיא כבוא אהרון ברית השם אל המחנה, ויראו כל ישראל תרועה גדולה, ותהום הארץ שמחה גדולה, השם נמצא בקרבנו. וישמעו פלישתים, וזה ממש קרוב לעבודה זרה. זאת אומרת, כאילו כאן זה כאילו האמונה האמיתית, כאילו מתקרבת כאילו עד, כאילו עד, אפשר, עד הקצה, אולי אפילו מעבר לקצה, לתפיסה של העבודה זרה, כלומר של נוכחות פיזית, על ידי שהבאנו את הארון, השם נמצא בקרבנו, לא על ידי זה שהוא רוצה, לא על ידי זה שהוא מברך, לא על ידי שום דבר אחר, אלא כיוון שיש לו כיסא, אז במקום שהכיסא שלו נמצא, גם שם הוא נמצא. זאת אומרת, זה הזיהוי של הנוכחות או של השכינה עם החפץ, לא עם הרצון ועם הדיבור, כמו שנמצא בלשון התורה, ולא נמצא הנביאים. ומכאן הטעות הגדולה, ואז הפלישתים שומעים, וישמעו פלישתים את כל התורה, ויאמרו, מכל התורה הגדולה הזאת מחנה העברים, וידעו כי ארון השם בא אל המחנה, ויראו הפלישתים כי אמרו, ויראו הפלישתים, כי אמרו, בא אלוהים אל המחנה, ואמרו, אוי לנו, כי לא הייתה כזאת, אוי לנו, מי יצילנו מיד האלוהים האדירים? האלה, הם האלוהים המקים את מצרים בכל מקם המדבר. ואז זה נשמע נורא והיום, ואז הפלישתים מתחזקים ומקים את ישראל, מנצחים חס וחלילה את אלוקי ישראל, איך זה יכול להיות? אז זה המשך של אותה מחשבה.
ממש המשך של אותה מחשבה, אבל כמו שאמר רבי יהודה הלוי, שורש האמונה זה שורש הכפירה, אז פה אפשר לראות את זה בצורה מאוד מאוד חזקה, שהרעיון של הנוכחות, של האפשרות של ההתגלות ושל הדיבור, מתחלף ברעיון של נוכחות פיזית הכרחית, שקשורה בחפץ באופן הכרחי, בקרובים, וזה ממש מחשבה שמתכתבת היטב עם התודעה הפלישתית, שהיא תודעה של עבודה זרה, של דגון, מה ששמואל מספר אחר כך, ובצל שמשון, ובצל דוד וכו'. אז, אבל זה, זה קו אחד, אני הלכתי לקצה שלו, אבל הקו הזה הוא קו שמקשר את הארון, ולפי זה לא הארון, העיקר אלא הכפורת עיקר, יושב הקרובים, הכפורת היא מעין כיסא, כן? היא מושב. מבחינה זאת אפשר להגיד, אם נרצה לחדד את זה, יונתן, מה שאמרנו קודם, את השני דינים, שמבחינה זאת הארון הוא רק הרגליים של הכיסא. מי משמש את מי? כשאני חושב על הכפורת כמקום ההתגלות, כיסא השם, אז הארון הופך להיות המושב, כאילו הרגליים, כן? זה מין כיסא כזה שלם, כן? אבל בעצם זאת המשמעות שלו, בונים גם היום כיסאות כאלה, זאת אומרת, זה לא חדש, כן? רגליים עם הלוחות? יפה, זה תכף נגיע לשם, זאת אומרת, נכון. החידוש הוא שמתחת לכיסא יש לוחות, כן? וזה דבר כמובן מאוד מאוד משמעותי, בסדר, זה תכף אנחנו נתמודד עם זה. עכשיו, עוד נשלים את התמונה בפרק ו' בשמואל ב', אז שמה בעליית הארון אנחנו מוצאים שוב את המחשבה, את התיאור הזה, שממשיך את מה שאמרנו עכשיו. שמואל פרק ו' מעלה, פרק ו', בשמואל ב', סליחה. פרק ו' מעלה דוד המלך את הארון לירושלים, ושמה אנחנו קוראים את הביטוי, פרק ו' פסוק ב', ויקום וילך דוד וכל העם אשר איתו בעלי יהודה לעלות משם את ארון האלוהים, אשר נקרא שם, שם השם צבאות, יושב הקרובים עליו. שם השם, שהוא יושב הקרובים, שזה מקום מושבו, נקרא על הכפורת. בסדר? זה יסוד אחד. אומרת, הכפורת היא עיקר, והארון מבחינה זאת תפל, מבחינה זאת, הוא רק אמצעי, כדי להיות רגליים לכיסא. ועל הכפורת מתגלה השם, לפי דברי התורה המפורשים, בדיבור. וישמע את הכל מדבר אליו, ונועדתי לך שמה, הוא מתגלה ברצונו, הוא מדבר. לפי המתואר בשמואל, ממש יושב. במובן, אמרתי שמתקרב למחשבה של עבודה זרה, למחשבה של אלילות, זה ממש המקום ההכרחי, כאילו, כן? שדרכו הוא מתגלה. במקום שבו נמצא כיסא השם, גם, שם גם נמצא השם. אז זה לא לעשות פסל, כאילו, שלפי דעתם של של עובדי אלילים, של, כן, התפיסה התליסמאית, אז הוא מושך, כאילו, את הכוח האלוהי, אבל זה לעשות כיסא שמושך את מי שצריך לשבת בכיסא, זה במובן שאמרתי שמתקרב לקצה השלילי. אבל היסוד הוא שזה מקום ההתגלות. אבל אנחנו מוצאים גם התייחסות אחרת לגמרי לארון ולכפורת. כבר אמרנו, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך, אבל בספר דברים כמה פעמים, ואני אתייחס רק למה שכתוב בפרק למד א', בשביל הקיצור, אבל זה הרבה יותר רחב מאשר זה. אנחנו מוצאים את השלמה של הרעיון הזה בכל תוקפו ועוזו. בדברים פרק למד א', משה רבנו כותב את התורה, פרק למד א' פסוק ת', ויכתוב משה את התורה הזאת, כתוב, ויתנה אל הכהנים בני לוי הנושאים את ארון ברית השם ואל כל זקני ישראל. הוא נותן את התורה אל הלוויים שנושאים את הארון. ואחר כך מה עושים? אנחנו קוראים בהמשך בפרק למד א' פסוק כף ג' ויצב את יהושע בן נון ויאמר חזק ואמץ כי תביא את בני ישראל והיא כחלות משה לכתוב את דברי התורה הזאת על ספר אטומם ויצב משה את הלווים נושא אהרון ברית השם לאמור לקוח את ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד אהרון ברית השם אלוקיכם והיה שם בכל לעד. זאת השלמת המהלך לפיו מה שיש באמצע המשכן ומה שיש באהרון זאת העדות והעדות היא הבסיס של לפי מה שאמרנו עד עכשיו של הכיסא שעליו מתגלה השם. אבל לפי מה שאנחנו רואים עכשיו, זה הבסיס של מה? תורה. של התורה. לוחות הברית הם בסיס התורה. האם, בוא נחשוב על זה, האם ההתגלות בסיני, שכפי שהרבן אומר באריכות בתחילת הפרשה, נמשכת אל המשכן, האם היא נמשכת דרך זה שהשם ממשיך להתגלות? כפורת? או האם היא נמשכת דרך זה שההתגלות הופכת להיות לוחות, שהופכים להיות בסוף? תורה, ספר. מה המשך, כאילו, מה המשך האמיתי, כאילו, השלם של, של ההתגלות בסיני? כן, איפה היא תופסת את צורתה הקבועה, המתמדת?
כן? בזה שהשם ימשיך להתגלות ולהיות נוכח עוד ועוד, או בזה שהדיבור האלוקי יגיע עד סופו ויושלם בספר. האם שמתם לב שיש כאן מילה אחת גורלית שהתחלפה? שמתם לב? בכינוי של אהרון. לא שמתם לב. ברית. במקום? יפה. בכל מקום. בספר דברים. אהרון הברית קרוי אהרון הברית, אהרון קרוי אהרון הברית, ובספר שמות קרוי אהרון העדות. מה ההבדל? בכל מקום. בסדר? כלל. כן, זה חותך. פה זה עדות ופה זו ברית. מה ההבדל? נו, תגיד אורי. האנשים לא אותם אנשים. בשביל האנשים האלה זה עדות שהשם גלה להם בארצים האלה. זה עדות שהברית, שהכרתי איתם. אפילו אם נכון, נראה לי לא מספיק, כי זה צריך להיות בשבילנו גם, לא להסביר את זה רק מתוך ההבדל ההיסטורי. אבל אני לא בטוח שזה, שאני מרגיש תוך כדי שאתה אומר שאני גם יכול להפוך את מה שאתה אומר. אם נגיד את זה הפוך בכל מספיק משכנע, זה גם אם משכנע. זה לא, אבל בואו, מה אתם אומרים? שהעדות זה דיבור ישיר, דיבור שוב ושוב, הוא מתגלה בתוך, כאילו, הוא משאיר את שכנתו. וברית, שהתורה זה הברית, היא נכתבה שם, ומתוך הברית, השם מגלה את שכינתו. לא צריך את הסוף. אמרת יפה, אבל לא צריך את המשפט האחרון. לא צריך את זה. בואו נסביר. מה פירוש, אמרנו, המילה עדות היא חידוש, לא כתוב לפני כן, ואתנה לך את לוחות האבן. למה שנותן את לוחות האבן? אפשרות אחת, לוחות האבן הם לוחות העדות, כמו שמופיעים אחר כך. ואהרון הוא אהרון העדות. עדות למה? עדות למה? להתגלות. נכון, השם התגלה בסיני, לוחות הברית הם עדות להתגלות, זה מה ששמענו בסיני, נכון? כן, את הברית. לוחות הברית, לוחות העדות נקרא להם, בסדר? לוחות העדות הם עדות להתגלות, והעדות להתגלות היא הבסיס להתגלות שתתמיד, וישמע את הכל, מדבר אליו. אבל בספר דברים כתוב שהלוחות הם לא לוחות העדות, הם לוחות הברית, כלומר, הם מסמך הברית שבין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, ספר הברית. לא הלוחות לבד, אלא הלוחות שהם הגרעין של כל התורה כולה. נכון, בבסיס התורה כולה עומדת ההתגלות, אבל הסיפור של ההתגלות זה לא להמשיך כל הזמן, אלא להפוך להיות ספר התורה, שהוא ספר הברית, ספר הקשר בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. לכן, ספר דברים שמדגיש את הקשר הקבוע בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, שראשיתו, שורשו בסיני, אבל הוא לובש צורה קבועה דרך התורה, מכנה את ארון הברית, מכנה את אהרון, סליחה, אהרון הברית, ואת הלוחות, לוחות הברית. זה עניינה בספר שמות, שנמשך עד ספר במדבר, ואחר כך מופיע בשמואל, עם הבעייתיות, אבל מופיע, כן? בשמואל, שהמשך ההתגלות בסיני, משמעותה המשך ההתגלות הקבועה בדיבור למשה רבינו, והקדוש ברוך הוא נוכח, משתמש במונח עדות, שאומר שהלוחות זה לא מסמך ברית, זה לא סיפור, אלא זאת עדות שיש דבר כזה התגלות, שהשם מדבר עם בני אדם, ראינו את זה בסיני, וזה ממשיך גם כשלא רואים את זה בתוך המשכן. זה עדות לכך, בשני מובנים שונים, אפילו שונים לגמרי, אפילו שנמצאים יכולים להיות בעימות אחד עם השני, כן? שני המובנים האלה. אז הארון והכפורת, זה לא רק ארגז וכיסוי או משהו כזה, אלא יש כאן ביטוי, לשני המשכים שונים מהותית שיכולים להיות להתגלות. המשך אחד הוא המשך בתוך התורה, המשך עם התורה, וההמשך הזה יאמר לנו שבעצם הקשר עם הקדוש ברוך הוא נמשך דרך הברית איתו, והברית עוברת דרך הספר, דרך התורה. ואיפה נמצא הקדוש ברוך הוא בעולמו, ואיפה אנחנו קשורים איתו? דרך התורה. וכדברי חכמים, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ארבע אמות של הלכה בלבד, ואף על פי שהרישה של המשפט זה מי שחרב בית המקדש, לאמיתו של דבר חז"ל חשבו את זה גם לפני שנחרב בית המקדש, נגיד לכם, כן? והם חשבו שהרעיון הזה ירד לעולם כבר בבית שני בראשיתו, שכל בית שני היה, עניינו היה, כאילו שיש גילוי שכינה בעולם דרך התורה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה וכו'. והמשך ההתגלות בסיני הוא רק דרך התורה, והקדוש ברוך הוא ממשיך לדבר אלינו, דרך דף עיני עמוד ב' במסכת כתובות, שתכף נעבור עליו. שם הוא מדבר. זהו, כאילו, זה הסיפור. דרך, גם דרך דף י' ב', לא התכוונתי עיני דווקא. בסדר, וכן הלאה וכן הלאה. מכל, מהגרעין של התורה, מלוחות הברית, מסכת הדיברות, ומכל התורה כולה, שהיא גם היא בתוך הארון, שזה חידוש גדול, לא מצאנו את זה בספר שמות, אבל בעצם זה מובן מאליו, כי כל מה שהוא חלק מהברית צריך להיות, נמצא בתוך הארון, כל התורה כולה, ואחר כך בפירושיה ופירושי פירושיה, ראשונים ואחרונים וכו' וכו', עד היום הזה ממש. בסדר, זו דרך אחת. אבל הדרך השנייה היא,
שהקשר עם הקדוש ברוך הוא נמשך דרך נוכחותו הקבועה, דרך זה שהוא ממשיך להתגלות. בהתחלה למוישה רבינו, ואחר כך בכל דרכי הגילוי, שהוא מתגלה. וזאת, זה אופן אחר לגמרי של תקשורת. אפשר להבין את העוצמה של האופן הזה, של ההתגלות המתמדת, שבה אנחנו ממשיכים לצפות כל הזמן לדיבור של הקדוש ברוך הוא, להתגלות שלו. כשמשה רבינו בחיים חיותו, אז זה דרך זה, אבל אחר כך זה קשור בהשראת השכינה, בברכה, למה שעם ישראל מצפה, אפילו אם בטעות, אפילו אם הם הלכו יותר מדי, כאילו לכיוון העבודה זרה, אבל כן, מצפים לנוכחות ממש, ושאנחנו מצפים לנבואה, ומצפים לרוח הקודש, ומצפים לסימנים, ומצפים לאותות. כל זה המשך ההתגלות במובן של כפורת, במובן של עדות. מצד שני, האופן הזה, כן, מקשה ביותר על הברית, שהרי הברית במהותה קשורה בצורה קבועה של יחסים, בידיעה מה אנחנו חייבים ומה אסור לנו ומה חובה עלינו ומה זכות לנו ומה מותר לנו וכו' וכו', ודרך זה זה נמשך. והספר שיש לו צורה קבועה, זאת אומרת ספר התורה ותלמוד התורה והביאור של התורה, הוא המקום שבו השם מתגלה, הוא נתן את עצמו עד הסוף, כמו חז"ל אומרים בנוטריקון, אנוכי השם אלוקיך, שהמילה הראשונה של התגלות אנוכי, ענה נפשי כתבית יעבית. אני נתתי את עצמי בכתיבה, בספר. נתתי את עצמי להינתן בכתב. ענה נפשי כתבית יעבית. ככה לשון חכמים. ובכן, אלה הם שתי הדרכים. אבל עכשיו אנחנו מגיעים לעיקר, עיקר שיעורנו. אמרנו, יש כאן שתי בחינות נפרדות, והן מתגלות כשתי בחינות נפרדות, בספר שמות, במדבר, בהמשך, מבחינה אחת של ההתגלות, שהיא עיקר, ובספר דברים, הברית והתורה, שהיא עיקר. אבל הרי אמרנו שהתורה מעוניינת ברגע הראשון, ברגע המכונן, שבו היא מדברת על הבנייה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שני הכלים שהם שני כלים נפרדים, הם שתי מהויות נפרדות, הם בעצם דבר אחד, ונתתה את הכפורת על אהרון אשר אתן אליך ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים אשר על אהרון העדות. זאת אומרת, התורה מעוניינת לכתחילה ליצור סינתזה, ליצור כלי מאחד, מבנה מאחד בין שני כלים שיכולים להיות שונים. ובתרבות הדתית הם מופיעים לפעמים שונים. הכללית בוודאי, אבל גם אצלנו, כן, יש מוסדות דתיים ויש תנועות דתיות שנוטות אל דתיות של כפורת, ויש תנועות דתיות ומוסדות דתיים שנוטים אל דתיות של ארון. יש כאלה שנוטים אל דתיות של עדות, של התגלות, של היוועדות, ויש כאלה שנוטים אל הדתיות של הספר. והתורה אומרת ברגע הראשון שאף על פי שהם שניים הם אחד. זאת אומרת, נגיד את זה בשני המובנים, זאת אומרת שהתגלות מתמדת, הקשבה מתמדת לכל השם, שאין ביסוד שלה הקשר הקבוע דרך הברית, דרך התורה, עתידה או להתפרק או להסתאב או להפוך להיות עבודה זרה, או להפוך להיות דבר לא יציב שלא משפיע על החיים. ולא יוצר בהם תנועה קבועה שמשנה מציאות, שמשנה את האדם. מצד אחד. ומצד שני, ספר תורה וקשר עם הברית לתורה שאין מעליו, באופק שלו, כן, בשמיים שלו, כאילו מעבר לו, בקשה להקשבת כל השם עכשיו, היום ממש, והוא נשאר רק ספר תורה, גם הוא עתיד להתאבן, ועתיד להיות דתיות של אותיות, צו לצו, קו לקו, אבל שאין ברוח, שאין בקשר חי עם אלוקים. והתורה אומרת, ונתתה את הכפורת על אהרון אשר אתן אליך, ונועדתי לך שמה מבין שני הקרובים על אהרון העדות, על העדות. חיבור של זה ושל זה, נכון, אהרון הוא גם עדות וגם ברית, הוא גם זה והוא גם זה. אמת, לפעמים יגבר הכוח של כן, של הכפורת, של העדות, של ההתגלות, לפעמים יגבר הכוח של התורה, יש מצב של גילוי, יש מצב של אסתר, יש מצב של ארץ ישראל, יש מצב של גלות, יש חסידים, יש מתנגדים, כן, ברור שיש אלה. אבל אם שני ההיבטים האלה לא מחוברים, לפחות ברצון ובלב, ואחר כך גם בחיים, אז הכל חסר, הכל נפגע. זה או ארון פרוץ, או כיסא שאין לו רגליים. כן, זה שני התיאורים של התורה. ולכן ברגע הראשון כל כך חשוב ליצור את המבנה השלם. שבת שלום. יום חמישי אפשר כבר להגיד.